טוב, בשם השם נעשה ונצליח. נקדיש את השיעור היום לזכות עם ישראל, לזכות כל השומעים, כל המתפללים, ובעזרת השם לזכות חיילי צבא ההגנה לישראל. הקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל הפצועים, ובעזרת השם שייתן לנו להיות ולנצח ולהיות ידנו על העליונה בעזרת השם כל הזמן, אמן ואמן. לזכות גם כן עמית בן מנשה וסיוון בת ריה, שהקדשנו את השיעור היום לזכותם. טוב, היום בעזרת השם אנחנו נדבר על חודש אלול. חודש אלול, הרבה נאמר, אנחנו נמצאים היום בראש חודש אלול, בין הערב א' של אלול, ב' בראש חודש, והיום אנחנו בעצם נוגעים בדבר המרכזי הזה שנקרא חודש אלול. יש עליו גם רמז גדול מהפרשת השבוע, ובאמת בשביל זה קודם כל שווה להקדים ולהתעכב קצת על מה זה חודש אלול. בכלל, הרבה פעמים אנחנו עושים כל מיני דברים שכאילו לוחצים על כפתור, כאילו. ומצופה מאיתנו, בגלל שלחצו כביכול על הכפתור, אז אנחנו משנים את ההנהגה שלנו. יש פה לכאורה משהו שהוא... ערב טוב. משהו שהוא לא הכי הגיוני. כן? מצפים מאיתנו, שכאילו בגלל שהגיע חודש אלול, אז שזה פתאום לצורך העניין, שלום ארז, שפתאום זה יעיר אותנו, ידליק אותנו, יהפוך אותנו ככה לאנשים אחרים. איך זה באמת עובד? איך? אני לא יודע, אני חושב שעל מנת שאנחנו ננצל את הזמן של חודש אלול, זה לא יכול להיות, עצם זה שהחודש אלול אנחנו צריכים להתנהג כפי שצריכים להתנהג בחודש אלול, זה עצמו צריך הכנה. זאת אומרת, מה קרה לנו פתאום בחודש אלול, שנכנס בעצם החודש, ואנחנו פתאום נהיים אנשים אחרים? הרי לא הגיוני, נכון? יש הרבה ששואלים שאלה, היום, בשביל להיות חשמלאי, אתה צריך ללמוד. אתה רוצה להיות מהנדס כמובן, אבל אפילו להתקין מערכות של גילוי אש, אתה צריך תעודה. אין משהו היום שאתה לא עושה, אוקיי, ואתה לא מתכונן, נמצא איתנו לוחם עתיר זכויות, אז עד שהוא נהיה לוחם, הוא עבד קשה. איפה עבדת? באילת שם, וכל הזה? בערד, אוקיי, לא רחוק. זאת אומרת, כל דבר מצריך הכנה. הרבה פעמים אנשים שואלים, אז איך יכול להיות שאני פתאום נולד לי בן או בת, הפכתי להיות אבא? מישהו הכין אותי לזה? זה באמת שאלה טובה. מה קרה? נולד לך בן, נולד לך בת, נולדה לך בת? זהו, אתה פתאום מוכשר? איך יכול להיות? האם באמת צריך אישור להיות הורים? זו שאלה באמת שאלה מרכזית. איך פתאום בן אדם הופך להיות, נכנס לאיזשהו מצב? עכשיו מצופה ממך להתנהג במצב מסוים. אז נשיל את השאלה אלינו. מגיע חודש אלול, פתאום לוחצים על הכפתור, צועקים לנו אלול, אלול הגיע, ואז מה? אז זהו, היצע הרע שלנו הולך לישון, פתאום אין לנו תאוות, אין לנו חולשות, אין לנו כעסים. ארז, אני לא מדבר אליך, אתה תמחק את זה. אבל אין לנו בעיות, אין לנו דבר... מה, איך זה עובד? מה, זה אלול, לבריאות. אז מה, איך אני יכול להשתלב בתוך הדבר הזה שנקרא אלול? מה מצופה ממני שאני אעשה? שאני אצעק לעצמי כל הזמן, חודש אלול, ואז מה זה יעשה? זה יהפוך אותי פתאום, מה? אני רוצה להבין את הקונספט. יש לי מישהו רעיון איך לעזור לי? תכלית של החודש. נו בסדר, תכלית של החודש, אתה צודק. אז מה? איפה זה תופס אותי? נגיד יום כיפורים, אתן לכם דוגמה. יום הכיפורים, אתה צם. אוקיי? וגם אתה מתכונן, אתה צריך על פי ההלכה לשתות הרבה ולאכול לפני כן, להכין את עצמך, ובאמת מגיע יום הכיפורים, אתה באמת בתענית, אתה נמצא בבית הכנסת, אתה לא עובד, אין לך טלפון, אין לך כלום, שבת לכל דבר ועניין, אפילו רכבים לא נוסעים בכביש, אז אתה באמת נכנס לאיזשהו משהו, תרצה או לא תרצה, אתה שם. על חודש אלול, מה מבדיל אותו בין היום לבין מה שהיה אתמול, איפה אני בעצם יכול לעלות על הרכבת? נכון. בעצם אתה אומר, אוקיי, זה מתקרב, בעצם הולכים עכשיו לדון אותי, זה החודש האחרון שלפני, זה הזדמנות אחרונה אולי לתקן את המעשים,
להיות, מה שנקרא, לפני שאני מגיע למשפט, להתנהג בהתאם. יתרון מצופה מהאדם לחזור בתשובה כל יום על הפרטים שהוא עשה באותו... אז זה כל יום, זה לא רק חודש אלול. גם כן. אז בחודש אלול אתה עושה תשובה בעצם על כל השנה האחרונה שעברה כן, עליך. אז אתה בעצם, אז אתם אומרים ככה, היות ובחודש אלול מצופה ממך להתנהג כמו שההלכה מחייבת אותך, אם תתנהג כך, גם תתחיל להרגיש את השינוי, נכון? זה אולי מה העניין, יש רק עניין אחד, שחודש אלול לא 10 ימי תשובה. 10 ימי תשובה, אלה ימים... זה עצמו חודש אלול הוא הכנה. כן. מתחילת חודש אלול בעצם, עד יום כיפור בעצם יש 40 יום, שזה מה שנקרא מקביל להתפצלות הבלד, כלומר נולד פה משהו ב-40 יום, זה פעם אחת שמספרו לנו, פעם שנייה אמרו לנו מה זה אני לדודי ודודי לי, שהמלך בשדה, וכביכול מתחיל להיות התקרבות שאפשר לפעול משהו שלא פועל בימים רגילים. אז אתה נוגע לאיפה שאני חותר, אז אני אקדים, אני אעבר את זה בצורה כללית יותר. למעשה חודש אלול, חשוב להגדיר, הוא נקרא חודש הכנה. הוא חודש הכנה, חודש הכנה מאוד משמעותי, אבל כמו שאתם מן הסתם רומזים, הוא חודש הכנה. זאת אומרת, כמובן שיש גם בו עניין, בו לכשעצמו, אבל הוא בעיקרון אמור להיות חודש הכנה לקראת ראש השנה ויום הכיפורים, כן? 10 ימי תשובה הם ימי הכפרה הרשמיים, כן? הם ימי התשובה, סליחה. הם ימי התשובה והכפרה הרשמיים, כן? זה לא נאמר על חודש אלול. אבל חודש אלול, יש בו התקרבות מאוד מאוד כללית. זה חודש של התקרבות. מה הופך אותו להיות חודש של התקרבות? איפה זה תופס אותי בחיים שלי? אז אתה לא אמרת דבר נכון, בעצם תורת החסידות, וכמובן גם בקבלה, ובפרט תורת החסידות, מבארת שבעצם בחודש אלול, ההזדמנויות עומדות לכל אחד ואחד והן נגישות. מה פירוש ההזדמנות נגישה? אז בחסידות מוסבר, המלך בשדה. בחודש אלול איפה נמצא הקדוש ברוך הוא, המלך איפה הוא נמצא? הוא יוצא מהארמון שלו ונגיש לכולם. איפה הוא נמצא? בשוק, בשדה, איפה שכולנו נמצאים. זאת אומרת כך, שבחודש אלול, בין אם אתה תרצה או בין אם לא תרצה, בין אם אתה מתכונן או בין אם אתה מנצל את זה או לא מנצל את זה, הזמן של ההתקרבות פתוח לכולם. כי יש פשוט בעולם, הקדוש ברוך הוא בעצם נמצא בשדה. הוא קרוב לכל אחד ואחד תמיד, בכל מצב. אבל בחודש אלול, כביכול יוצא מהיכל מלכותו, ככה אומר את זה אדמו"ר הזקן, אומר שזה כמו משל, שמלך שיוצא מהיכל מלכותו, ואז באים אליו כל מי שרוצה, לא צריך לתאם פגישה ביומן, ולא צריך לעשות שום דבר, המלך נגיש לכל אחד ואחד. זאת אומרת, עצם זה שהקדוש ברוך הוא נגיש לכל אחד ואחד מאיתנו, זה בעצם זמן כזה, שיכולים להתקרב אליו. זאת אומרת, נכון, אם באדם ישאל את עצמו, איפה זה תופס אותי, מה אני עושה, אין הבדל בסדר יום שלי בין לפני יומיים לבין היום, הוא יהיה צודק, זה נכון, הוא באמת לא, אין אצלו שום דבר שונה. מה ששונה זה שההזדמנות פשוט פתוחה בפניו. למה? כי הקדוש ברוך הוא נגיש. בחודש הזה, הקדוש ברוך הוא נגיש יותר מכל החודשים, המלך בשדה. ואז אם אתה רוצה לעלות על הרכבת, אתה יכול לעלות לרכבת. ולכן זה גם מאוד מתאים מזה שזה סוף השנה. למה? כי בסוף יש מה שנקרא, הרבה פעמים אנחנו יודעים, יש סוף עונה, יש סוף מחירת חיסול. העניין שבאמת של חודש אלול באיזשהו מקום, הזדמנות אחרונה. אתה יכול באמת לישון, ולא להרגיש שום הבדל בין אלול למנחם אב, אבל באמת באמת, בכל הכוחות הפנימיים שלך, בגוף ובנפש, ובוודאי כוחות הפנימיים של העולם, יש כרגע הזדמנות פתוחה לכל אחד ואחד. ופשוט ההבדל בין אם לחוות את חודש אלול כמו שצריך, לבין אם לחוות אותו כמו כל החודשים בשנה, תלוי באדם. זה ממש תלוי באדם. והיום אנחנו ננסה לגעת מה יש בחודש אלול, על מנת שיהיה בעצם קרוב לכל אחד ואחד מאיתנו. אז אני אקדים עכשיו את התוכן של השיעור, לפחות בעל פה, חלקים ממנו בעל פה, ואחר כך ניגע בכמה דברים שכתובים. עכשיו בעצם ננסה לברר יחד, מה יכול לתת ולגרום לאדם להשתנות? איך האדם יכול להשתנות? בכל דבר. בואו ניתן דוגמה, אדם שהוא קמצן לצורך העניין, איך הוא הופך להיות פזרן? אדם שהוא אין לו סבלנות, איך הוא מאמץ ומסגל לעצמו להיות סבלן יותר? הגבלה. הגבלה? הגבלה. מה זה הגבלה?
אתה אומר, נגיד, לבן אדם קמצן תתחיל להיות פזרן, הוא לא יהיה פזרן. אוקיי. תגיד לו, בוא תהיה פזרן חצי יום. יפה. נתת רעיון. הרמב"ם אומר כן. שאתה רוצה לתקן את המידות, לקיצון השני. אוקיי, אתה אומר להפך, לעשות את הצד... לתקופה מסוימת. אוקיי, בוא נראה כמה זה יעבוד, בוא נראה. מה אתה אומר, דוד? וכך שבן אדם בעצם סגר. איך אני יכול לשנות את עצמי, אדם כעסן, איך הוא הופך להיות נינוח יותר? רוצה להיות נינוח? כל בן אדם רוצה, יש לך איזה פרץ התרגשות, הנה כמו חודש אלול, אתה באמת אומר, אני רוצה להשתנות, בסדר? מה קורה אחרי חצי שעה מההתלהבות, מהתשוקה שהייתה לך עכשיו, אתה נכנס לחיים האמיתיים, מה קורה למחרת בבוקר? איך אני באמת יכול לשנות את ה... שוכח ופתאום... יש לו המון כלים לשנות את ה... תן לי כלי, אם יש לך כלי. לשנות את ההתנהגות שלו, זה בעצם כל פעם להיות במחשבה על מה הוא עושה. כל הזמן בכל... זה בדיוק העניין, שהטרדות של היום-יום אומרות לך, בסדר, מה שחשבת... מסיחות לך את הדעת. שוטף לך את זה עם המים, ואז אתה מתחיל מחר. אז בואו אני אגיד לכם ככה. קודם כל, בוודאי שכל מה שאתם אומרים זה נכון. וגם מה שאני אגיד זה לא העניין המוחלט, אבל אני אנסה לרכז את כל מה שאתם אומרים, ולתת לזה כותרת, כי זה מאוד מקל עלינו את הדרך, כשאנחנו יודעים מה אנחנו מחפשים, נכון? א' ב', אתה צריך לדעת מה אתה עושה. גם בעבודת המידות ותיקון המידות, אתה חייב לדעת מה אתה עושה. הצלחת, לא הצלחת, זה עוד עניין, אבל לפני הצלחתי או לא הצלחתי, אני חייב להבין מה אני רוצה, לאן אני רוצה להגיע. לאן אני רוצה להגיע. והבעיה הגדולה היא שלנו, שאנחנו רוצים להשתנות מיד והכל. זה אפשרי. הכל אפשרי, אין משהו שהוא לא אפשרי, אבל שאני מתכוון להגיד שאני מזלזל בזה כביכול, לא שאני באמת מזלזל בזה, אבל השינוי האמיתי, אצל רוב האנשים, וברוב המידות לא יכול להיות מהקצה לקצה ברגע. חייב תהליך. עכשיו, גם להיכנס לתהליך זה דבר מאוד קשה. כי אולי בהתחלה יש לך את ההתלהבות הראשונית, את האורות, וכל השאלה, איך שומרים על הדבר הזה ובאופן מסודר. אז אנחנו נראה שבחודש אלול, יש לנו כמה טריקים, איך ליישם ואיך לעשות את התהליכים האלה. אבל בואו ננסה לחשוב שנייה איך אנחנו מתבוננים ואיך אנחנו נכנסים לתהליכים נפשיים שכאלה. אז בעצם כמו שבעולם העסקי, כל אחד יודע שצריך להיות האיש הנכון, בזמן הנכון, במקום הנכון. הרבה פעמים אתה יודע, לפעמים לא יעזור מה אתה יודע, מה ההשכלה שלך או מה... צריך למצוא את הטיימינג הנכון, להיות האיש, איך אומרים, להיות בזמן הנכון. יש לנו, זה כל אחד מבין שהוא צריך את זה בשביל להצליח. בעמידות הנפש, בהרבה דברים זה כמעט אותו דבר. אדם צריך שיהיה לו את הזמן, האדם ואת המקום. לפעמים בקבלה קוראים לזה מקום, שנה ונפש. אוקיי? אבל נקרא לזה אנחנו זמן, אדם ומקום. הרבה פעמים הזמן, האדם והמקום גורמים לאדם להשתנות ויכולת להשתנות. למה אני מתכוון? אני מתכוון... הזמן, האדם והמקום? אני מתכוון להגיד מה זה הנקודה שיש, יפה, שיש זמנים כאלה שהם בעצם הזמנים להשתנות. יש זמנים מיוחדים שהם הזמנים להשתנות. אני אתן דוגמה קיצונית ומזה ננסה להבין את זה. יש בן אדם שבאים ואומרים לו, תשמע, אסור לך לאכול בשר אדום. למה אסור לך לאכול בשר אדום? אלא מה זה יעשה לך? בשר אדום? צרבת. צרבות, לחץ דם, כולסטרול, כן? יכולים לדבר איתו על זה 20 שנה. כל דבר אומר, נכון, אני מגזים, ומסכים עם כולם, הוא לא משתנה. מתי הוא מתחיל להשתנות? התקף כבר זה רחוק, אבל לפעמים הוא בא לרופא, הרופא אומר לו, תשמע, עכשיו אתה חייב כדורים, אין, זה עניין של זמן, זה, ופה, זה שם, פתאום האדם, ברגע אחד, לא צריך יותר הסברים, הוא כבר מבין, זהו, גמרנו, באותו רגע הוא גמר, הוא כבר יוצא להליכה, הוא יוצא זה, כאילו משהו, קרה לך משהו? חס ושלום עדיין לא קיבלת שום אירוע, שום כלום, פשוט הרופא אומר לך, זהו, אתה עכשיו מהיום חייב לעזור בכדורים או מה שלא יהיה. זאת אומרת, שיש איזשהו זמן, שאומרים לבן אדם, זה עכשיו הזמן, אם אתה עכשיו לא נכנס לזה כמו שצריך, הסכנה כבר מעבר לפינה.
זה יכול להעיר הרבה אנשים מהתרדמת שלהם. כל עוד המצב הוא תיאורטי, הוא בדמיון, אז אדם עוד לא... אבל יש רגעים שבאים ועוברים לאדם, עכשיו זה הזמן, זהו. אם לא זה, זה כבר מעבר לפינה. אבל, יש בזה גם בעיה. אדם נבהל, תופס את עצמו בידיים, עוברים חודשיים, עוברים 3 חודשים. מה אז קורה? הבן אדם עוד פעם מתחיל לאט לאט בהדרגתיות, זה שנקרא לשחרר. הוא לא, יש כזה תהליך שנקרא לשחרר, הוא עדיין לא, הוא אחיזה קצת מתחילה להתרופף. כן, התחיל להתרופף. זה למה שהאדם נשאר אותו אדם. הגיע לו איזשהו זמן שקצת עורר אותו, אפילו סיטואציה שקצת עוררה אותו, אבל הוא עצמו עדיין לא השתנה. בשביל שבן אדם ימאס בהרגלים הרעים שלו, הוא חייב לשנות את עצמו, הוא חייב לשנות את הנפש, מה שנקרא, הוא חייב שהמקום והזמן יעזרו לו לעשות שינוי מהותי פנימי. בחודש אלול יש לו כוח לעזור לאדם להשתנות באופן פנימי. באופן מוחלט. למה? אז זה בעצם האתגר שלנו בשיעור. בואו ננסה להתחיל לפצח מה יש בחודש אלול שיכול לעזור לנו עם כל הדברים מסביב, להתחיל תהליך עמוק יותר. לא תהליך של זבנג וגמרנו, אלא תהליך אמיתי פנימי שיבקע לתוך הנפש שלנו, וממילא ישמר את כל ההתלהבות הזאת, עוד מעט שיהיה לנו בראש השנה, ביום הכיפורים, וחג הסוכות, וכל ההתלהבות הזאת, שיהיה משהו תהליך פנימי שמשמר אותה, שייתן לה לשרוד לפחות עד חג הפסח. אוקיי. אז בואו נתחיל. אומר הטור בהלכות ראש השנה. יודעים איזה הטור? הטור זה היה הספר שהקדים את השולחן ערוך. כן, זה בעצם השולחן ערוך, באיזשהו מקום, הוא המשך, לא המשך ישיר, אבל המשך של הטור. נגיד את זה כך. אומר לנו הטור בהלכות ראש השנה. תניא בפרקי רבי אליעזר. בראש חודש אלול אמר הקדוש ברוך הוא למשה, עלה אליי ההרה לקבל לוחות אחרונות והעבירו שופר במחנה. שמשה עלה להר שלא יטעו עוד אחר עבודת גילולים, לכן התקינו חז"ל שיהיו תוקים בראש חודש אלול בכל שנה ושנה, וכל החודש כדי להזהיר ישראל שיעשו תשובה, שנאמר, אם יתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, וכדי לערבב את השטן, וכל הדברים הללו, זה הסיבה שאנחנו תוקעים בחודש אלול. למה אנחנו תוקעים בשופר בכל יום בחודש אלול? יש בזה 2 סיבות. דבר ראשון, באלף אלול עלה משה רבנו להר סיני. לכמה זמן הוא עלה? הוא שבר את הלוחות הראשונות, עכשיו הוא עלה לקבל את הלוחות השניות. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, עלה אליי ההר. מתי זה היה? א' באלול. כמה זמן משה רבנו היה בהר לקבל את הלוחות? 40 יום. מתי זה 40 יום א' אלול? יום הכיפורים. 10 חודש אלול 29 ימים, זה אצלנו בעצם יום אחרי כיפור. זאת אומרת שמשה רבנו עלה להר סיני היום. א' אלול, היום עלה להר סיני. כשעלה משה רבנו להר סיני, אומר הקדוש ברוך הוא, ככה מובא כאן, אומר הקדוש ברוך הוא, תתקעו בשופר, שכולם ישימו לב שעלית להר סיני. למה? כי בפעם הקודמת שהוא עלה להר סיני, מה קרה? עשו איזושהי טעות בחשבון, ואז מזה צריך כל הבלגן שחטא העגל, התחיל, בוא עכשיו תתקע בשופר כדי להזהיר ישראל שיעשו תשובה, וגם שהשופר מעורר לתשובה, חבר'ה, לא לעשות טעויות כמו שעשיתם פעם קודמת, הנה עכשיו הוא עולה, מתחילים צ'אנס חדש. אז בעצם מתחילים לתקוע בשופר, זכר לעניין הזה, ולעורר את העם לתשובה. אותו רעיון שתקעו אז בשופר בשביל לעורר את העם לתשובה, שלא יגיע מצב נוסף חלילה שיעשו שוב פעם חטא העגל, או משהו שיגרום להם לעשות חטא העגל, מתחיל למעשה גם עכשיו בראש חודש אלול. זאת אומרת, בראש חודש אלול זה זמן מסוגל. על זה יש ויכוח? לא. הזמן הזה משה רבנו עלה להר סיני, זה זמן של הזדמנות שנייה, כן? ואז הלוחות הראשונות נשברו, עכשיו זה הזדמנות שנייה, הקדוש ברוך הוא קורא לו בוא תעלה לקבל את הלוחות השניות. יש פה עניין, יש פה אווירה של הזדמנות. ולנו תמיד מצלצל, מה זה הזדמנות? תשובה, כן? אווירה של הזדמנות זה אווירה של תשובה. מה זה תשובה? תן לי הזדמנות, כן? אז באלף אלול, בראש חודש אלול למעשה, התחיל פה זמן של הזדמנות. משה רבנו עלה למרום לקבל את הלוחות השניות. תחשבו לעצמכם שהיה את חטא העגל, ואחרי חטא העגל היה להיפרע מכל האנשים הללו שעבדו את העגל, אוקיי?
ומשה רבנו משכנע את הקדוש ברוך הוא שימחל לעם הזה, ועד שהקדוש ברוך הוא כמובן מחל והתרצה, פתאום הקדוש ברוך הוא אומר לו, טוב בוא תעלה חזרה. מה זה אומר בוא תעלה חזרה? second chance. ממש second chance. זה ממש הקדוש ברוך הוא בעצם בא למשה רבנו ואומר לו, בוא תעלה אליי חזרה, זהו, עכשיו התחיל זמן מה שנקרא הריצוי השני. זאת אומרת, עכשיו זה לא רק כפרה, אלא זה ממש זמן ריצוי. אני מתחיל, נגיד את זה ככה, לאהוב אתכם מחדש, כביכול, תמיד הקדוש ברוך הוא לאהוב אותנו, אבל כביכול לאהוב אתכם מחדש, על מנת שתקבלו את התורה בפעם השנייה. זה התחיל היום. אז כבר החודש, מהיום מתחיל בעצם בפועל, זמן של ריצוי, זמן של הזדמנות שנייה, של זמן של תשובה לכולם. ככה מתחיל הטור. מה קורה בחודש אלול? זמן של תשובה מתחיל. התחיל ממשה רבינו. לכן גם כל יום מחודש אלול, כל יום בחודש אלול, אנחנו תוקעים בשופר. למה? היתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו, לעורר את העם לתשובה, להזכיר להם, רבותיי, זה הזמן לחזור בתשובה. טוב. אלא מה שהטור בעצם נתן פה הקדמה, תניה בפרקי רבי אליעזר. כאילו הוא הזכיר כאן גם את שם המאמר. עכשיו מי שיודע הטור, בדרך כלל הוא לא מביא מקור של מה שהוא אומר, אם זה לא רלוונטי. אם זה לא רלוונטי להזכיר מי המקור של מה שאמר, את מה שהוא מצטט, הוא לא מציין מקור. אם הוא מציין מקור, סימן שהוא רוצה לרמוז לך פה משהו, שיש כאלה אולי שהבינו את המקור הזה אחרת, שכדאי לך להתבונן, יש שם המשך או דברים מהסוג הזה. כאן הוא ציטט את פרקי רבי אליעזר, באמת נשאלת השאלה, למה היה חשוב לו לטור לציין מאיפה נאמר מה שהוא בעצם ציטט. עכשיו יבואו אנשים ויגידו לי, אז מה, לא איזה, א' ב' של מחקר אקדמאי, לצטט את זה, נכון? הטור הוא לא מחקר אקדמאי, הטור הוא ספר פסיקה, ספר הלכתי. ספר הלכתי נועד להגיד לך, תכלס מה לעשות. אז אם הוא מביא מקור, סימן שיש איזה רעיון, יש איזה עניין. אז מה הרעיון שלו לצטט את רבי אליעזר? מי זה היה רבי אליעזר? רבי אליעזר היה בן כן, רבי אליעזר בן הורקנוס היה בן, מי זה היה אביו? אביו היה סוחר מצליח. מה זה סוחר מצליח של פעם? החזיק מהמניות של טסלה. היה לו שדות, והיה לו בעלי חיים, שברים, ופרות, וכבשים, ואדמות, וכל מה שצריך. היו לו כמה וכמה בנים. הבן שהוא הכי הרבה אהב זה היה את אליעזר. פינק אותו. היה נותן לכל הילדים שלו לעבוד באדמת הטרשים. איפה אליעזר היה עובד? באדמה המשובחת, שיהיה לו עבודה יותר קלה. ממש היה מסדר אותו, וכולם ידעו שהאבא נותן לאליעזר, אליעזר הזה כמובן, אחר קינאו בו. אפשר להבין, לא? לא להסכים, אפשר להבין. יש הבדל בין להסכים לבין להבין. אפשר להבין מה עבר עליהם, קינאו בו. אבל, אליעזר הזה התחיל בו תהליך פנימי, שהוא מבין שהתכלית האמיתית שלו זה לא להיות פועל אדמה. עם כסף, להיות סוחר עשיר, זה לא התכלית שלו בחיים. מה התכלית שלו בחיים? לשבת ללמוד תורה. הבן שהוא לא יודע לקרוא ולכתוב. אולי הוא יודע לקרוא ולכתוב, אבל עדיין לא יודע ללמוד. מי למד אותו? אבא שלו בז לכל העניין הזה, מה ללמוד, איזה ללמוד, שב, תעשה כסף, תעזוב אותך משטויות, מה איפה נכנסים לך רעיונות כאלה? יום אחד ראה שני תלמידי חכמים הולכים, ראה אותם מתפלפלים. הדבר הזה כל כך, נקרא לזה ככה, פעל עליו, החליט באותו רגע לעזוב את כל כלי העבודה שלו, זרק אותם על הארץ, נדבק לאותם תלמידים. לאיפה אתם הולכים? הולכים לישיבה. הם היו תלמידים של הישיבה הכי גבוהה באותו זמן בארץ ישראל. אז הם משכו אותו, הוא הלך לישיבה הכי גבוהה שיש. הוא לא יודע צורת אות. הוא כן יודע צורת אות, אבל ממש לא יודע ללמוד. ויש סיפור שלם, הוא לא אכל ולא שתה, ורק התמסר ללימוד, שיצא ממנו ריח מאוד חריף, עד שרבי יוחנן בן זכאי זיהה אותו וכו'. זאת אומרת, הוא עשה תהליך מאוד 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 פנימי, שעשה שינוי קיצוני מאוד בין מה שהוא היה לפני ומה שהוא היה אחרי. מסופר שאבא שלו נידע אותו מכל הרכוש. למה הוא נידע אותו מכל הרכוש? אמר שהוא הלך ללמוד, אחרי כל מה שעשיתי למענך,
נידע אותו איך אומרים, נשאל אותו מכל הירושה, אחר כך הוא שמע איזה חיל הבן שלו עושה, אז הוא הלך לרבי יוחנן בן זכאי שיתיר לו את הנדר. אז הוא עשה נדר הפוך. הוא הדיר את כל אחיו של אליעזר וירוש את הכל באליעזר. הוא לא הסכים. לא, אני מוכן להיות רק חלק אחד עם אחד. על כל פנים, אז למה כל כך חשוב לנו הדבר הזה? כי בעצם, כשהטור רוצה להסביר לנו מה חשוב לו על העניין של חודש אלול, מה חשוב בחודש אלול, הוא מצטט את רבי אליעזר בשביל להבין, תקשיבו, אני לא מדבר איתכם על דברים ריקים, אני לא אומר לכם סתם סיפורים, הנה אני מצטט לכם מאמר, מאחד שלא פחות ולא יותר, עשה שינוי של 180 מעלות בחיים האישיים שלו. ממצב שהיה לו כסף, זהב, כל מה שצריך, עבר 100% להיות תורתו אומנותו קלאסי. מי היה רב תור רבי אליעזר? הפך להיות אחד מגדולי החכמים, מה שהתנא בפרקי אבות מספר, שהוא שקול כנגד כולם. טוב, אז למעשה כשהטור מצטט לנו מה זה חודש אלול, זה בעצם חודש שהזמן של התשובה פתוח. הקדוש ברוך הוא פותח עכשיו הזדמנות לכולם, זה התחיל מעם ישראל במדבר, משה רבנו, הקדוש ברוך הוא קורא לו, טוב בוא תעלה אליי, זה היה בראש חודש אלול. אוקיי? אז באמת בחודש אלול זמני התשובה פתוחים. פשוט פתוחים. הזמנים להתקרבות פתוחים יותר מכל השנה. אוקיי? מה עוד קורה בחודש אלול? אני בפסקה 2. אומר פרי עץ חיים. אלול הוא ראשי תיבות של עינה לידו ושמתי לך. שמתי לך מקום אשר אנוס שם, כן? מה זה אומר? אז ההמשך של זה בפרשת השבוע שלנו, נקרא את הפסוק הבא. וזה דבר הרוצח אשר ינוס שמה וחי, אשר יקה את רעהו בבלי דעת והוא לא שונא לו מתמול שלשום, הוא ינוס על אחת הערים האלה וחי. יש לנו מצווה שאנחנו נקרא עליה פרשת השבוע שלנו, שאגב, הפרשה הזאת, הפרשה הקודמת שלפניה, ועוד פרשה נוספת שתהיה אחרי פרשת שופטים, בעצם יש בה כמעט 200 מכל המצוות שיש לנו, כתובים בפרשות האלה. זאת אומרת, הם מרכזים בין 20% לשליש מכל המצוות שיש לעם ישראל בפרשות האלה. שופטים זה 140 ומשהו, לא? לא זוכר כמה זה במצוות, אבל זה כמות גדולה. בקיצור, אחת המצוות שכתובות בפרשת שופטים, זה פרשת עיר מקלט. מה זה עיר מקלט? מה זה המצווה הזאת? שאם בן אדם רוצח, כן. לא בכוונה תחילה, בשוגג, אז הוא יכול ללכת לעיר מקלט, שזה מקום אחר, וכביכול כל זמן שהוא שמה, אי אפשר לעשות אותו דין על העניין. אז בוא אני ארחיב את זה, את מה שאתה אומר. בעצם עיר מקלט זה מקום שאמור לקלוט את כל מי שרצח בשגגה. למה צריך לקלוט את כל מי שרצח בשגגה? כי בא מישהו וחטב עצים, ואף לו הגרזן, הברזל, והקטע מישהו בראש, הוא מת כתוצאה מזה. באותו רגע באים גואלי אדם, הקרובים של אותו זה, שוב פעם, זה לא אצל הבדואים, זה התחיל עם היהודים, ורוצים לנקום את נקמת אדם, אם הוא רץ לתוך העיר מקלט, לתוך העיר מקלט אסור לגעת בו. כמה זמן הוא נמצא בעיר מקלט? שהוא נשבר. עד מות הכהן הגדול. קטע קצת... עד שהכהן הגדול נפטר, ואז כולם משתחררים מעיר המקלט. עכשיו צריכים להבין פה את המצווה הזאת. מה יש בה? קודם כל, מהו השם? זה שרוצח בשוגג. ולמה צריך לתקן... אז אני צריך להיזהר, זה לא מזיד? זה לא קרוב למזיד? לא. מה ההבדל בין שוגג לבין מזיד? מזיד זה בכוונה תחילה, הוא אומר, אני אהרוג את הבן אדם הזה חס ושלום. שוגג, בלי כוונה תחילה קרה לו, אבל למה הוא כן חייב? אתה יכול ללכת בשביל. שאני יודע, מבחינת הדין, לא מבחינת ה... אוקיי. זה מפני שהוא כביכול היה צריך להיזהר במעשה שלו, אותו שבב שאף, או אם הוא היה עושה את זה נכון, השבב לא היה אף, ולכן... אז איך אנחנו נדון אדם שנוסע ב-120 באור אדום? כרוצח או כשוגג? שוגג משום שהוא לא התכוון. זה לא שוגג. לא, לא שוגג. עבר על החוק, אבל לא התכוון להרוג אף אחד. כן, הוא עושה משהו שיכול להרוג. יפה. אז אנחנו מבינים פה שגם המזיד זה לא בדיוק מזיד, יש בו כמה רמות של מזיד, וגם השוגג יש בו כמה רמות של שוגג, נכון? אז בואו נעשה סדר לפחות בשוגג.
לפחות מבחינה הלכתית. השוגג, כמו שהרמב"ם מסביר את זה, השוגג, יש כמה סוגי שוגג. יש שוגג של אדם נסע כחוק, לא עשה כלום, מותר בתמרור לנסוע 80, הוא נסע על 70. שתי ידיים על ההגה, לא נוגע בטלפון, מרוכז כולו, פתאום משום מקום קופץ לו ילד לכביש. זה נקרא שוגג? כן. זה השוגג הכי שוגג, כי הוא באמת נסע, הקשיב לכל הנחיה, לא היה לו שום דרך להתגבר על התקלה הזאת. הרמב"ם אומר, כזה סוג של שוגג לא נכנס לעיר מקלט. לא זה השוגג שנכנס לעיר מקלט. איזה שוגג כן נכנס לעיר מקלט? שוגג שלא התכוון לרצוח, אבל לא נזהר עד הסוף. היה בידו למנוע בדרך מסוימת, אוקיי? אדם שיש לו גרזן, צריך כנראה לבדוק את הגרזן לפני כל פעם, או לפני תחילת עבודה, לבדוק את זה היטב. אני זוכר שבשיעורי הנהיגה מונעת, כן, הייתי אז, אני זוכר את החוק, גם אצלי זה קורה לצערי, אז אני זוכר שהציגו שאלה, מה קורה אם אתה בבוקר עולה לאוטו, מניע את האוטו, עושה רוורס, ולא ידעת שיש איזה שיקור ששוכב מאחור. האם אתה אשם? מה מידת האשמה שתלויה בך? אדם שיקור שנרדם מאחורי על פי תורה אתה צריך לבדוק. על פי חוק. אני חושב שיש איזה סעיף כזה, אני לא בטוח. שמה? שגם שמעתי משהו כזה. מה? שאתה צריך לבדוק. אתה גם צריך נהיגה מונעת. בטוח אני צריך, במצב שלי. מה קרה דברים כאלה, M9? בסדר, שמה בכלל. אבל אתה עולה לאוטו בבוקר, אתה עושה רוורס, ועלית שיקור, אני לא יודע מה, אני זוכר, זה פשוט השאלה ששאלו. אז אם אני זוכר נכון, אני מקווה שיתקנו אותי אם אני טועה, אבל מה שהחוק אומר ככה, בבוקר אתה צריך לעשות סריקה מסביב לאוטו. במשך היום, כשאתה יוצא ונכנס, מספיק להסתכל רק מהמקום שלך והלאה. מה שמצחיק שדווקא היחידים שעושים את זה זה עבריינים. לא בגלל השיקום מאחורה. אבל לא בודקים מסביב, בודקים מתחת. על כל פנים, אז צריך לעשות בדיקה בתחילת יום. למה זה? כי ככה קבע המחוקק. המחוקק מבין שהוא לא יכול להגיד לבן אדם, כל היום אתה יוצא נכנס, אתה צריך לעשות סיבובים סביב האוטו, זה דרישה לא הגיונית. אז הוא עושה איזשהו משהו, האוטו חונה המון כמה שעות, לילה, משהו ביניים, אבל גם יש בו היגיון, זה לא סתם ביניים, ובבוקר צריך לעשות סיבוב. אני לא יכול להבטיח לכם שאני עושה סיבוב בבוקר, אבל כן, זה הרעיון, הרעיון שצריך לעשות משהו בתחילת היום. בתחילת היום, כן. ומה קורה באמת בן אדם לא עשה את זה? יכולים לחלילה להאשים אותו ברצח? ממש לא, אפילו לא בהריגה. אני לא יודע, אני לא בקיא בחוק, אבל לדעתי גם בהריגה לא יאשים אותו. כי עדיין הוא שוגג, מה הוא הסתכל במראות, הכל, מה זה יכול להיות שבן אדם נכנסתי מתחת לאוטו להירדם, מה הוא חשב שיהיה? יאשימו את ההרוג שנהרג. בדיוק, טוב, לא רוצה להכניס פוליטיקה, אבל זה לא שייך, נכון? אז בוודאי שהבן אדם... אבל זה שוגג שיש לו קצת אחריות, אולי זה לא יהיה שום אחריות פלילית, והוא לא יקבל אפילו לא רישום פלילי, כי זה באמת שוגג למהדרין, אבל זה שוגג שונה משוגג כזה, כמו שהבאתי דוגמה, שילד שנדחס לכביש, תנסה את הכחוק. זה שונה. אומרת לנו התורה, למה קורה מצב כזה לפעמים שבן אדם בשגגה דילג על הזהירות שהוא היה צריך אולי לעשות? כי מסבב הסיבות סיבב את הדברים באופן כזה שבחלק החיצוני אתה באמת לא רואה שום אשמה, אבל בחלק הפנימי יש פה אשמה פנימית שהתבטאה בזה, וכנראה שהיא באה מדורות קודמים, מחשבונות אחרים, שחשבונות שמיים. אבל או שהאדם עצמו שעשה את העבירה בשוגג פגם משהו, שלכן גולגל אליו המאורע המצער הזה. נמצא שגם אדם שעושה עבירה בשוגג צריך כפרה. למעט אם זה שוגג למהדרין, שזה משהו אחר, שמן הסתם גם הוא צריך כפרה, אבל לא כפרה של עיר מקלט.
אוקיי, אז מה הכפרה שעושה השוגג הזה, שרצח נפש, שלא היה מספיק זהיר במאת האחוזים, אוקיי? היה זהיר ב-90%, 95%, אבל לא ב-100%. מה עושה השוגג הזה? מה עושים איתו? שולחים אותו לאן? לעיר מקלט. מה קורה בעיר מקלט? הוא יוצא לגלות. וגלות, כמו שאנחנו יודעים בתשובה, גלות מחפרת. אדם שיוצא לגלות, עצם הגלות מחפרת עליו. לכן כשאדם בא ואומר, הייתי כמה וכמה שנים בגלות, מה הוא מתכוון להגיד? הייתי בסבל מתמשך, והסבל מתמשך הזה יכול לגרום לאדם לכפרה. לכפרה. אז כשאדם הולך לעיר מקלט, הוא מקבל מקום שבו הוא יכול לערוך את הגלות שלו. בסדר, זה בפשט. עכשיו בואו ננסה, אנחנו רוצים להבין את הפנימיות של הדברים, נכון? בואו ננסה להבין איפה זה תופס אותנו. מה זה עיר מקלט? אליי. מה זה אומר אליי? או לכל אחד ואחד שיושב כאן. צהל. במקום לברוח אליו בסוף. בסוף, כשנדבר על החלק הראשון, כן. של השיעור, זה כאילו לברוח, לברוח. אבל... הרי מה אומרים לך? אומרים לך, מי שעשה ככה וככה בורח. נכון. מדברים על אלו. נכון. אז אם עשיתי כל השנה, קח את עצמי בסבבה שזה היה בשוגג. בסדר, בוא נפנק את עצמי שזה היה בשוגג. סליחה, לא עשית כלום, זה לא עזוב שוגג. נפנק את עצמנו שזה היה בשוגג. אז אתה צריך ללכת למקלט, שזה הבריחה שלך. אולי דווקא שם אתה יכול. אז מה עושה עיר מקלט? לא במקום שלך. אז מה עושה עיר מקלט? אבל זה התשלום. אתה לא בבית. רגע, שנייה, את אומרת פה משהו. מה הכוונת תשלום? אתה מקבל הזדמנות שנייה. כן. אבל זה לא סתם ככה, זה כמו שהתאמות החתונים וההבנה שעשית משהו לא בסדר, אתה משלם. כן. כדי שתהיה לך את ההזדמנות שנייה. אז הבנת, אתה לא, היא בעצם מוסיפה פה עוד פרט. זה לא רק מקום לברוח, יש לך גם מקום שקולט אותך. כן, הכוונה שלי לברוח, לא לברוח מהמציאות. כן, לא, ברור לי, אני מציין מבחינה פנימית. שים לב, בעצם קוראים פה, כשאדם נכנס לעיר מקלט, קוראים פה שני דברים. קודם כל יש לו מקום שקולט אותו, שזה ציווי מהתורה. התורה מצווה אותנו לבנות ערי מקלט. זה לא בא ככה. יש פה ציווי אלוקי. אבל בלימוד שאנחנו לומדים עכשיו, כן. אתה מדבר על מציאות שאין עיר מקלט. לא, תהיה מבחינה פנימית. אתה לוקח, כן, אז אתה כן. לוקח את זה השלב. נכון. לכן לקחתי את זה למקום הזה, של איפה אני אעשה את התיקון. לא במקום... חד משמעית, אתה רק צריך עוד משהו אחד. שהמקום יקלוט אותך. שהמקום יקלוט אותך. איזה מקום או, זה שאלה טובה. זה שאלה טובה. וזה אני רוצה להגיע. זאת אומרת, זה לא רק בחירה שלך ללכת לעיר מקלט, אוקיי? ושם אתה בעצם עובר את תהליך התיקון, אתה יוצא לגלות. אתה צריך גם מקום שיקלוט אותך. זה שני פרטים. או עם הצדקה. יפה. הקשבת שיעור שעבר, יפה. אז הרעיון של עיר מקלט, לא סתם מתללת. הרעיון של עיר מקלט זה שאתה תתחיל תהליך, אבל גם שיהיה מקום שיקלוט אותך. הדוגמה הכי טובה לזה כמובן, זה מעיר מקלט מודרנית של היום, מה זה? כל נגיד מכוני גמילה, נכון? בשביל שאדם יגמל, הוא צריך קודם כל לרצות את זה, וצריך גם שיהיה מקום שיקלוט אותו, נכון? הרי בלי זה או בלי זה, לא יצליח, לא... זה, כל אחד עושה חצי, נכון או לא? אנחנו חושבים שעיר מקלט זה תאילנד. בסדר. לא משנה אבל הרעיון מובן. אז נמצא שעיר מקלט עניינה קודם כל לקלוט. היא עצם זה שהיא פתוחה לקלוט את כולם, זה עיר מקלט. והנושא השני של עיר מקלט זה מי שזקוק לתשובה הזו, יהיה לו איפה לעשות אותה. איפה הוא עושה אותה? בעיר המקלט. אוקיי? כבר נראה מה אנחנו לוקחים את זה. מסביר ספר החינוך, אני קורא פה באמצע הפסקה 2. לפי שעוון הרציחה חמור עד מאוד, ולכן ראוי למי שהרג אפילו בשוגג, שבאת תקלה גדולה כזו על ידו, שיצטער צער גלות, ששקול כמעט כצער מיתה. למה? כי כשאדם יוצא לגלות הוא נפרד מאוהביו ומארץ מולדתו, ושוכן כל ימיו עם זרים, כן? עד שהוא מתקן את עצמו. ואז מה קורה? ובעצם הוא נסתר מעיני הקרובים של הנרצח, ואז בעצם אין להם מניע להתנקם בו, כי הוא כבר הביא את העונש על עצמו. בוא נגיד את זה כך, אוקיי? אומר הרבי, אוקיי, מה זה אומר אלינו? השם אומר ליהודים כך, אני נותן לכם 29 ימי חודש אלול, שבהם אפשר להיקרע מכל ההרגלים השליליים וההנהגות הקודמות, ונס שמה. עליכם לברוח לתוך סדר והנהגה של חודש אלול ולהתיישב שם, ובמילא הדבר יהיה למקלט מגואל אדם מכל הקטרוגים. הרבי עכשיו אומר, רגע,
אז מה זה עיר מקלט? הרי אל תשכחו שאת פרשת שופטים תמיד קוראים בסמיכות לחודש אלול. או מיד בתחילת החודש, או קצת לפני. לא, סליחה, תמיד בתחילת החודש. פרשת ראה קוראים לפני, אבל שופטים תמיד בתחילת החודש. בעצם בחודש אלול שאנחנו נשמע מהקריאה כאן בספר התורה שיש עיר מקלט, כל אחד צריך לשמוע את זה. מה זה עיר מקלט? זה חודש אלול. מה עושה חודש אלול? למה חודש אלול הוא עיר מקלט? כי חודש אלול הוא זמן, כמו שאמרנו, של second chance. הוא זמן כזה שהמלך בשדה, הקדוש ברוך הוא נגיש יותר משאר השנה. שוב פעם, בהלכה זה כתוב על 10 ימי תשובה, קראו בהיותו קרוב, זה אלו ימים שבין ראש השנה לחודש אלול, אבל חודש אלול, לפחות על פי תורת הסוד והחסידות, עניינו הוא המלך בשדה. זאת אומרת, כביכול הקדוש ברוך הוא יוצר לנו, כביכול, עיר מקלט. מה זה עיר מקלט? חודש אלול. אבל זה לא מספיק. מה צריך שהעיר מקלט הזאת תהיה שימושית? צריך שהאדם יחליט שהוא בורח ונכנס לעיר המקלט. אדם שזקוק לעיר המקלט, שייכנס לעיר המקלט. אז חודש אלול קודם כל חייב שאנחנו נעשה את המינימום. מה המינימום מבחינתנו? לרצות להיכנס לעיר המקלט. ואם אני בחודש תמוז רוצה להיכנס לעיר המקלט, מה אז יהיה? אני יכול או לא? המקום לא קולט. לא קולט אותי? הוא קולט, אבל צריך גם קשרים, זה יותר קשה. צריך קצת פרוטקציות, צריך, נמצא את זה בשם המושל, תצטרך לדרוש את זה הרבה יותר חזק. בחודש אלול מספיק קריאה מינימלית, פשוטה, שאדם אומר לעצמו מספיק עם השטויות, זהו, אנחנו כבר בסוף שנה, בוא נעלה על הרכבת. יש כוח לקריאה הפנימית הזאת, שבן אדם קורא לעצמו, בשביל שהיא תחזיק אותו, בשביל שזה יהיה משהו קצת יותר מאיזשהו רגע של תשובה שיתפוגג מחר בבוקר. יש משהו בחודש אלול, ואתם יכולים לבדוק את זה אפילו עם עצמכם, שגם אם תקום מחר בבוקר, תגיד לעצמך, בסדר, ההתלהבות פחתה לי, כן, נגיד שאתה מתבונן בעצמך בתוך תוכך, אתה אומר, כן, ההתלהבות פחתה לי, אבל עדיין אנחנו בחודש אלול. עצם הקריאה הזאת של חודש אלול, היא משמרת את העיר מקלט פתוחה יותר. זה נגיש יותר. חודש ניסן. חודש ניסן זה כבר מצד הגאולה שבו, זה כבר מצד המעלה. אדם. מצד עבודת השמחה. בוא, ביהדות בלי עין הרע יש הרבה תחנות, לא בעיה, אבל כל תחנה יש בה ייחודיות. אגב, יש כאלה באמת, שמה שמאיר אותם זה דווקא חודש אלול. יש כאלה שלמשל מה שמאיר אותם זה דווקא שמחה של חודש אדר. כי זה יותר גבורה פה. כן, לא יודע, כל אחד וכוחות הנפש הפנימיים שלו, כן, זה לא סותר. הדבר הנכון הוא שכל זמן וכל רגע תתעורר ותשתמש בכוחות של הזמן הספציפי. טוב. עכשיו, בעצם אם נעשה לזה כך, נעשה לזה השאלה, אז יש לנו זמן, טיימינג, אמרנו שכל הדברים עובדים בזמן, אדם ומקום. האדם זה אנחנו. מה זה הזמן? זה חודש אלול. חודש אלול זה זמן כזה שהקדוש ברוך הוא בעצם פתח כבר ממשה רבנו הזדמנות לבוא ולקבל את הלוחות השניות. אוקיי? עכשיו בוא ניגע מה זה מקום. אז מקום זה כמו שאמרנו עיר מקלט. אבל איפה המקום תופס אותנו באופן מדויק יותר בחודש אלול? מה זה נקרא מקום? יש למישהו רעיון לעזור לי? בית כנסת. אוקיי, אבל בית כנסת פתוח כל השנה. בטח הבית כנסת הזה. אבל אתה צודק. הבית כנסת של חודש אלול הוא בית כנסת שונה מחודש סיוון. מחודש טבת, הוא שונה. בואו ננסה להבין למה. אז מסופר לנו במדרש שמואל על רבי נהוראי. רבי נהוראי, במסכת אבות הוא אמר, כן, איך הולך שם הלשון? רבי נהוראי אומר, רוצה להגיד את המשנה שלא מדויק? לא. כן, לא, אני מנסה רגע להיזכר שנייה במשנה, במה שרבי נהוראי אומר, מחילה שאני אעזר באדמו"ר גוגל. לא, אז זה הולך על רבי נהוראי אומר, מניח אני כל אומנות שבעולם ואין אני עוסק אלא במקום תורה,
אבל את הלשון של המשנה קצת שכחתי, משנה במסכת אבות, טוב, אני זוכר, אני מקווה תוך כדי. על כל פנים, רבי נהוראי בעצם אומר שהוא גולל למקום תורה, וגולל למקום תורה. למה רבי נהוראי מבקש, אני רוצה לגלות למקום תורה, זאת אומרת, אני רוצה לצאת מאזור הנוחות שלי, וללכת למקום תורה. מה העניין לגלות למקום תורה? ואם התורה תגיע אליי, אני יושב בקומה, ארז, תן לנו איזה נכס טוב. 30? ככה, 30. אני אקרא לרב, יעלה עד אליי, נשב ללמוד עם סיגר טוב, עם משהו מעושן, ויסקי מעושן, לא רגיל, צריך שזה יהיה מעושן, עם קוביית קרח גדולה, כן? כן. כמו שאתה יוצא מתשרי חשבון. ונשב ללמוד, מה הבעיה? כמו שאתה יוצא מתשרי חשבון בחול לתוך אלול, גם בפיזי, אתה מזיז את המקום, ושם אתה יכול לעשות את השינוי, כי אתה לא בתוך השגרה שלך שהיא... התחילה אמרנו שהיא מפריעה לך. אוקיי, זאת אומרת, אתה אומר שיש חשיבות לגלות. זאת אומרת, אם אתה רוצה באמת לשנות, שהתורה תשנה אותי, יש רעיון, יש עניין, הווה גולל למקום תורה. זאת אומרת, עצם זה שאדם גולל למקום תורה, בואו נעשה השוואה, כן? אתם יצאתם היום ובאתם לשיעור, בסדר? שיעור גם עולה לאינטרנט, נכון? אפשר לשמוע אותו אחר כך, לא, אבל יש מי שרוצה שבאמת שהדברי התורה יקלטו בו יותר, יש עניין לבוא, לפנות זמן, לשים בייביסיטר, לשים מה שצריך, ולבוא ללמוד תורה. מה זה עושה הדבר הזה? הגולל למקום תורה, הוא עוזר לאדם לשנות את המהות. איפה אנחנו יודעים את זה? מי זה היה רבי נהוראי? רבי נהוראי הלא הוא רבי אלעזר בן ערך. מי זה היה רבי אלעזר בן ערך? האחד מגדולי התלמידים, שוב פעם של רבי יוחנן בן זכאי, והיה היורש הטבעי של רבו. הגמרא מספרת שכשרבו נפטר, אז הוא היה בטוח שהוא יורש את התפקיד שלו. מאיזה תלמיד עוד יכול לרשת את רבו? הוא היה בטוח שזה רק הוא, נכון? אבל פתאום כשרבו נפטר, פתאום התחילו כאלה פוליטיקות קטנות בין התלמידים, והוא הרגיש שזה לא בשביל הכבוד שלו. מה אני אתחיל, אתם רוצים, מה, אני... ברור שאני צריך לקבל את זה, מה אני אתחיל עכשיו לעשות איתכם פה דיונים בכלל? תייעץ עם אשתו. אשתו אמרה לו, לא הבנתי, האוכל בא לעכברים או העכברים באים אל האוכל? ולא שהסתבר שהתלמידים לא באו אליו. אז הוא קצת נפגע, אמר, טוב, אתם לא רוצים, אני לא אהיה ראש הישיבה, הלך לעיר, כאן איזה לתל אביב של פעם, לא תל אביב שלנו, תל אביב במושג, עיר שיש בה מזרקות יין, וגבינות משובחות, וסוחרים מוצלחים, ופחות ישיבות, יש בה הרבה יותר, מה שנקרא, חיי הוואי, תרבות ופנאי. והוא ישב שם במשך 2 והתחיל, ולאט לאט הוא הרגיש בעצמו שהוא מדרדר ומדרדר ומדרדר, מבחינה רוחנית. אחרי 2 הוא קיבל סייעתא דשמיא, תפס את עצמו, איך אומרים, היה לו כנראה את החודש אלול, תפס את עצמו חזק ואמר, בשום אופן, אני יוצר פה. מה עשה? גלה חזרה ליבנה. נכנס לישיבה בהכנעה, הוא התחיל להיות אחד מהתלמידים, ועד שהוא, כן, חזר שוב פעם לעצמו. לכן, כשהוא הגיע לשם, הוא נהיה נהוראי, הכוונה שהוא מאיר את כל הסביבתו, נעיר ומאיר את כל הסביבתו. לכן קראו לו שם רבי נהוראי על שם הפעולה שלו. והוא אמר, רבותיי, מי שרוצה להצליח, הווה גולה במקום תורה. אתה לא יכול להיות בעיר שהיא כולה זה, אתה צריך לדעת שבשביל שהתורה תשנה אותך, הווה גולה למקום תורה, וזה דבר שהוא נכון עד היום. כל אדם שרוצה באמת, אני יכול לשאול פה כל אדם שיהיה, כן? כל אדם שיהיה. איפה הוא פרודוקטיבי יותר? כשהוא עובד מהבית או כשהוא עובד במשרד? מה התשובה? למה? מה יש במשרד? בבית הכל נגיש, אתה יכול לעבוד עם הפיג'מה. זה לא מה יש, זה מה אין במשרד. אתה אומר, האין גורם לאדם. ואתה נותן לך תחושה של גלות, כן? אתה גולה. בבית אתה נוח, אתה יושב איפה שאתה צריך לשבת, אתה נמצא בזה, ואז מילא גם הפיתויים והסך הדעת והחוסר ריכוז. המשרד, אתה יודע שאתה עכשיו מ-10 עד שעה 3, אתה מדויק בזמן, אתה יודע בדיוק, זה לא כל הזמן, יש לך זמן, אתה צריך לצאת, שווה לך לפעמים לעמוד בפקקים וזה, ולעבוד מהמשרד. ודאי. כן? אז כל שכן קל וחומר,
שבלימוד תורה ובשינוי המידות, הווה גולל למקום תורה. יש רעיון שאדם צריך לצאת ולגלות למקום תורה. מה זה הגולל למקום תורה לענייננו בחודש אלול? העניין של לגלות למקום תורה בחודש אלול, זה באיזשהו מקום, הזמן של חודש אלול, כשאתה נמצא בבית הכנסת, הוא זמן ששווה ויעיל יותר מכל השנה. זאת אומרת, אם אתה מחליט עכשיו לבוא לצורך העניין, ללמוד שעה בבית הכנסת בחודש אלול, אז המקום והשנה, זאת אומרת, סליחה, הזמן והמקום, הזמן שזה חודש אלול, והמקום וההחלטה שמשנה את הנפש של האדם, תהיה הרבה יותר יעילה, מאשר שתעשה את זה לא בבית הכנסת, או שלא בזמן אלול. אפשר לנסות את זה. אפשר להחליט מחר, אני בא 20 דקות לפני התפילה, כן? או אני מחליט לעשות איזה שיעור תורה, דווקא בזמן הזה, השיעור הזה יהיה הרבה יותר יעיל ופרודוקטיבי מזמן אחר. חד משמעית. אחד צריך להיות קשור לשני. כן. כן, אז אני פשוט מנסה להבין מה המעלה של חודש אלול על פני שער השנה. עכשיו אנחנו נגיע לאיך משנים את האדם. הזמן הבנו, המקום גם הבנו, אוקיי? נגיד שהבנו. הבנו מה אנחנו, לאן אנחנו צריכים לשאוף. עכשיו איך משנים את האדם. איך האדם יכול בזמן של אלול לתת לעצמו צ'אנס של שינוי אמיתי בכל דבר אגב. זה לא בהכל, וזה לא בהכל ולא עד הסוף. זה יכול להיות בפרטים מסוימים, זה יכול להיות בחלקים של פרטים מסוימים. אבל הזמן של חודש אלול הוא זמן לשינוי. הוא זמן שאדם יכול להגיד לעצמו, צריך לעבוד על העניין הזה והזה. והמעלה של חודש אלול, שיכולה לגרום לאדם להחזיק בשינוי בצורה יותר רחבה. עכשיו בואו ניגע איך משנים את האדם. אז בואו תראו דבר נפלא. כשהקדוש ברוך הוא רוצה להוציא את בני ישראל מארץ מצרים, הוא אומר למשה רבנו בחומש שמות, אני בפסקה שלישית. ויאמר השם, ראיתי את עוני עמי אשר ממצרים, וירד להצילו מיד מצרים, להעלותו מן הארץ ההיא וכו' וכו'. ואז הוא מצווה למשה רבנו, לך ואספת את זקני ישראל ואמרת עליהם, הכוונה בואו שיבוא איתו לפרעה. ומה תגידו לפרעה? העלה אתכם מעוני מצרים אל ארץ הכנעני והחיתי, ארץ זבת חלב ודבש, ובאת אתה וזקני ישראל מלך מצרים ואמרתם אליו, נלכה דרך 3 ימים במדבר ונזבחה להשם אלוקינו. תבקשו מפרעה רק 3 ימים. תבקשו מפרעה רק 3 ימים שייתן לכם לצאת מארץ מצרים לזבוח להשם. מה הולך פה? אבל התוכנית הרי ברורה. תבקש 3 ימים. מה יקרה העבד שצחרר אותו ל3 ימים? הוא כבר לא יחזור. אז מה, הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות תרמית לפרעה? אם אתה רוצה לגאול אותם, תגאל אותם. אתה לא רוצה לגאול אותם, מה אתה עושה עכשיו משחקים, כאילו, תכסיסים על פרעה, אתה יכול לגאול, אז תגאל. עכשיו, מה זה? הקדוש ברוך הוא אומר, לך לפרעה, תגיד לו רק 3 ימים. כאשר הטריק כביכול שקוף. אז באמת המפרשים שואלים את זה, זה על שייך. איך באמת הקדוש ברוך הוא אומר לו לעשות דבר כזה? יפה. תפרט. שאם היו אומרים לו תשחרר אותנו, אז פרעה לא יכול להגיד לא, בעצם כי זה ניסיון שלא יכול לעמוד בו, אז הוא לא יכול להסכים. יפה. מאיה, היום נתת לו לקחת את הכל. בעצם מה שקרה פה, הקדוש ברוך הוא בעצם לא נותן לשום בן אדם ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. וצריכים להכניס, תקשיבו, זה משפט מאוד, מאוד נעים לאוזן, מאוד, אבל הוא משפט מאוד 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 יסודי. אדם צריך להכניס לעצמו לראש, אין לי אתגר שאני שרוי או מצוי בו, שאין לי יכולת להתגבר עליו. אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא שהוא רחום וחנון, גם לפרעה מלך מצרים, שזה מייצג את כל הקליפה והסטרה הכי קשה שיכולים להיות, הוא אומר, יאור לי ואני עשיתיני, עד כדי כך, גם מול אדם כזה, הקדוש ברוך הוא אומר, אם אני אגיד למשה, לך תגיד לו לשחרר את עם ישראל, מה יגיד פרעה? הוא לא יכול לעמוד בזה, ממילא לא נתתי לו את הבחירה החופשית, כי העמדתי אותו בניסיון שאדם כזה לא יכול לעמוד. הוא רשע מרושע והכל בסדר, אבל הקדוש ברוך הוא
גם את הרשע המרושע הכי גדול, יהיה הקדוש ברוך הוא מעמיד אותו בניסיון, שהוא צריך לבחור אם לעשות טוב או לעשות רע. פרעה, כשבאים לבקש ממנו 3 ימים, באמת, אומה כזאת גדולה של עבדים, לפעמים בן אדם שאתה בא ואומר לו, בוא נגיד יש לך אפשרות לרדות חס וחלילה באיזה עבד, בסדר? הוא בחשמה, כל השנה הוא עובד, תן לו רק יומיים בשנה, אוקיי? תן לו רק יומיים בשנה, שילך ייקח חופש. אז גם אדם שהוא מאוד רודן, אוקיי? יכול להבין את הדבר הזה, גם אם יש מסתתר מאחורי איזה טריק, אוקיי? התנועה לבקש, תן לו רק יומיים להחליף כוח, זה גם דיקטטור יכול לעמוד בעניין הזה. ודיקטטור שמחליט שהוא גם יומיים בשנה לא ייתן לו חופש, זה הופך אותו מדיקטטור עריץ וכו' וכו', לאדם חסר לב בכלל, שמה שמעניין אותו זה, זאת אומרת, גם בדיקטטורים יש הבדלים. שהקדוש ברוך הוא אומר לפרעה, למשה, לך להגיד לפרעה רק 3 ימים. יש פה מסר עצום, שהוא בעצם אומר לפרעה, תשמע, אני מבקש לך רק משהו קטן, תעמוד בו. לא עמדת בו, עכשיו אתה ראוי לקבל מכות. אחרי שפרעה סירב לזה, זהו, נגמרו לך כל ההזדמנויות. איפה זה תופס אותנו? אני מדלג... תקבל גם את הניסיון הזה, זה לא שאלות... חד משמעית. אני מדלג לחלק האחרון של מהתניא. התניא מסביר כאן, אדמו"ר הזקן מסביר ממש בדקות שנשארו, אני רק אתעכב על העניין הזה. ואם העצבות אינה מדאגת עוונות, אלא מהרהורים רעים ותאוות רעות שנופלות לו במחשבתו, התניא אומר, לפעמים יכול להיות בן אדם שיגיד לעצמו, די, כמה אני כבר יכול להילחם? כל הזמן יש לי משיכה לעשות דברים לא טובים. אני מקבל החלטות ונופל, זה כבר נהיה לו עצבות מזה שהוא לא מצליח להיות בן אדם. מכירים דבר כזה? שכבר אתה אומר לעצמך, אני כזה כלומניק. אני לא יכול לעמוד על עצמי, כמה החלטתי שאני עושה כך וכך. עבר שבוע. מה, אני לא יכול לעמוד בזה? אני עד כדי כך אני באמת עד כדי כך לא שייך? אומר אדמו"ר הזקן, אדרבה. כשנופל לך כזאת מחשבה, יש לשמוח בחלקו, שאף שנופלות לו במחשבתו, כוונה כאן על מחשבות זרות שנופלות בתפילה, כן? הוא מסיח דעתו מהן. ממשיך אדמו"ר זקן אחר כך ואומר, והרי זאת היא עבודת הבינונים, מידת הבינונים ועבודתם, לכבוש היצר והערעור העולה מהלב למוח ולהסיח דעתו לגמרי ממנו. ובכל דחייה או דחייה שמדחהו במחשבתו את כפיה סטראחה לטאטה, וזהו שאמר הכתוב, ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי, מטעמים לשון רבים, שני מיני נחת רוח. אומר אדמו"ר הזקן, אם אתה רוצה לדעת, מה כל הנחת של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה? זה לא מי שמגיע לקצה המרתון. מי שמגיע לקצה המרתון, נעשה לזה אנלוגיה לעולם הזה, משמע שהוא סיים תפקידו בעולם. לא עלינו חייל שנופל, צדיק, קדוש וטהור, אוקיי? זה ממש כך. לנו אסור כמובן לזה, כי זה צער אדיר, כן? אבל יש מצב שהאדם, מי שמגיע לקו המרתון, לקו שחוצה את המרתון, לקו הסופי, משמע שהוא סיים את המרתון. שצריך זה חייל שעסק במצווה, ויפטר מתוך מצווה. אז זה בכלל דרגתו ענקית. זאת אומרת, תראו, קשה לי להגיד את זה, כי אתה יודע, אובדן זה דבר שהשם ירחם ויציל, כן, אבל אני בכוונה לוקח רק את הרעיון הקטן שכזה, לא רוצה להיכנס באמת לחשוב על כל העניין של המעבר, אבל מי שבעצם הגיע לקו המרתון, הוא סיים את המרתון. ממה הקדוש ברוך הוא כן מתענג? מכל צעד שלך במרתון. כשאתה מרגיש קשה, ואתה עושה עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד צעד, ועוד תורה, רק, תראה, יש מישהו שאמר לי פעם שמרתון, הוא כל הזמן מצייר לעצמו איזה נקודות, הוא משכנע את עצמו, טוב, אני צריך להגיע רק לנקודה הזו. טוב, אני אעצור, אבל פה, בנקודה הזו. וככה הוא יכול למשוך את עצמו הרבה יותר. והמלחמה הזאת של כל דבר קטן, היא בעצם העניין הגדול. זה מה שעושה, זה המטעמים שעושה לקדוש ברוך הוא בעולם. בחודש אלול, איך אדם משנה את עצמו? אתם יודעים איך אדם משנה את עצמו? לא שהוא אומר לעצמו, אני משתנה. הוא אומר לעצמו, אני מחר בא בזמן לתפילה. זהו. מה זה חודש אלול? זה הכל, זמן, שנה, מקום, עולם, שנה, נפש, להיות האיש הנכון, בזמן הנכון, כל העניין הזה מתחיל ממשהו אחד. אני מחר נותן 30 שקלים לצדקה.
נגיד, לצורך האדם שקשה לו, לא מסוגל. אני מחר אתן את אני רק את זה עושה, זהו. מאז אחרי שאני אתן את הצדקה, אני חוזר להיות קמצן. אני מחר, אם זה בזוגיות, אתן דוגמה, מחר, אני עושה את כל התפקידים בבית. רק מחר, לא כל הזמן, רק מחר. אני מחר יעשה כל דבר שקשה, אבל רק מחר, לא יותר. זה חודש אלול. בן אדם נופל כי אדם בא לעצמו ואומר לעצמו, אני רוצה לעשות את הכל. חודש אלול קורא לך, זה דבר קטן. מה הרעיה שחודש אלול הוא דברים קטנים? כי בחודש אלול אין לך צום, נכון? אין לך בחודש אלול איזה שבת ארוכה, אין לך איזה הלל, אין לך אפילו לא שובבים, אין ימי השובבים בחודש אלול, אין לך איזה שהם, יש כמובן סליחות, שזה חלק מהתפילה, וחודש אלול הוא יום רגיל. מה המסר שהוא יום רגיל? חודש רגיל, מה המסר בזה? אפילו חודש תשרה, זה חודש שיש בו הרבה עניין, בו חגים, יש בו הרבה דברים לעשות. חודש אלול הוא רגיל. המעלה של אלול, דווקא מזה שהוא רגיל. אם הוא היה חודש מיוחד, בעניין הזה שהיה בו הרבה דברים שמשנים את הסדר, אז הוא היה חודש תשרה. חודש אלול גדולתו היא שכמה שהוא פתוח והוא second chance והוא זמן לכולם להשתנות, כל הרעיון הוא שהוא קטן, שהוא רגיל, הוא לא מזיז אותך מהסדר יום שלך. אתה הולך למשרד ב8 כמו כל יום, אולי בגלל הסליחות קצת אחרי. אתה מגיע, אתה יוצא מהעבודה, הכל אותו דבר, אבל הוא משנה את המהות. כי הוא אומר לך, אני רוצה את השינוי הקטן. אז אני רק אסכם את זה כך. חודש אלול, הזמן, הוא זמן לתשובה. כבר מימות משה רבנו, בעם ישראל. המקום הוא עיר מקלט. כל מקום קדושה בחודש אלול שווה הרבה יותר. והנפש, מה שמשנה את האדם, אוקיי, האדם עצמו משתנה מדברים קטנים. מדברים קטנים שמשנים את האדם. אדם שירגיל את עצמו 10 פעמים, יכניע מידה רעה, בפעם ה-11, ויהיה לו הרבה יותר קל. בדוק ומנוסה. אלא מה, שאתה לא מוכן עכשיו ללכת 10 פעמים, זה ייקח לך הרבה זמן. אז לכן צריך עוד פעם אחת, לא, אפילו לא, אל תגיד לעצמך, אני עכשיו הולך להתמיד. אני רק עושה עוד משהו אחד. וזה רבותיי העבודה של חודש אלול. לכן חודש אלול, אין בו חגים. תשימו לב. חודש רגיל. הוא חודש רגיל. אבל דווקא הרגילות שלו, היא פותחת לנו הזדמנות, שאין לנו אפילו לפעמים בחודש תשרי, או בחודש ניסן, או בחודש... יש בו משהו מהפשיטות שלו, וזה שהוא אפילו לא משנה לנו את המהות, דרכה אנחנו יכולים באמת לשנות את המידות האמיתיות שלו. וזה המסר רבותיי לחודש אלול. שיהיה בהצלחה, שבעזרת השם יהיה עניין של אני לדודי ודודי לי, בקרוב ממש, אמן ואמן. חיים. חיים.